בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. שלום, ברוכים הבאים וברוכות הבאות למעון אחים גילו. אנחנו מירב ויעל, סטודנטיות עבודה סוציאלית קהילתית, שנה שנייה. המעון הוא בית ל-70 דיירים, בגילי 25 עד 60. אנחנו עושות את העבודה פה מתוך הסתכלות על המעון כקהילה בפני עצמו, ועל המעון כחלק מהקהילה של החוץ. אז הקבוצות שבעצם תראו בסרט הוקמו מתוך הכרה בכוח האדיר שיש לעבודה משותפת. הקבוצות נפגשות פעם בשבוע, מקדמות את מה שחשוב להם בדרך שהם בוחרים, ואת השאר תוכלו לראות בסרט. קבוצה של ועדת תרבות שמנסים לעשות דברים במעון, שעות פנאי, תרבות, בילוי, תעסוקה. אז אחד הדברים שאנחנו מתחילים לקנות אותו זה מועדון חברתי. שיגעון, השאלה היא שוב, זה צריך להיות החלטה שלכם. אתם מוותרים? טוב, הקבוצה היא בעצם ועדת תרבות. ותדומה פננו בגופית אחד לפרמה. ואנחנו מנסים לקדם נושאים וקפואים לתרבות ולפעות הפנאי ולמהות. בפורים עשינו משלוחי מנות. בפסח עשינו כל מיני פעוליות כאלה. ועכשיו לקראת הקיץ אנחנו עושים אירוע של פתיחת הקיץ, מסיבה כזאת של תחנות ומוזיקה, וממש כיף שיש לנו את האפשרות הזו. אז התחלנו לעבוד על הנודף, על המועדון החב"די. נודף עד היום הזה לא ממש גמור ולא ממש מגובש, אבל ימים יגידו, ובימים אלו אנחנו עובדים על פעילות מיוחדת לקיץ. אנחנו מדברים וכותבים, כל אחד לקח תפקיד על עצמו. את רוצה עוד מילה למה את באה לקבוצה? למה? כי זה עושה לי טוב. ומהקבוצה למדתי הרבה דברים חדשים. ובו אנחנו אומרים מה אנחנו רוצים שיהיה, מה רוצים שיהיה לשפר, לעשות טוב לדיירים. המטרה שלי, כמו שאמרתי, כאילו לעשות טוב, לעשות חיות. אני אוהבת את החיים, נכניס קצת חיים במון. לתרום אם אני יכולה לתרום. לעשות בקפידה. קודם כל, עובדה, הנה, עובדה. אני לא פמי, זה עובדה. הייתי דאבתי בקפידה. לא הייתי בטוח איך לפתרת בקפידה. אני יפה, מדבר עם החביב שלי למעון, וגאה בקומון, אבל בעיקרון המקום הזה הוא הזדמנות שבאה בפעם לפעמים לדבר עם החביב ולעדו לדאום למפל יודע טוב וקורא פה ממהו. פה משהו כזה, בעמדה של השומר, ומי שנכנס וזה, חותם על התורה.
משהו כזה, זה רעיון... יש לי עוד רעיון לחלק את מה שאתה אומר, אני רוצה העתק של העצמות בכל זאת. מה אנחנו עושים בקבוצה שלנו? הקבוצה שלנו נועדה לעזור לאנשים עם מוגבלויות. רוצים להוריד את המהירות בכביש, שהיא מהירות מטורפת, ורוצים להוריד את כל ולשים שם פרמפרים כדי שנכים לא ייפגעו. בעיות בכבישים ותחבורה ציבורית. להביא למודעות על שימוש בדרך של נכים ולהגיד שנכים הם אנשים של זכויות ומגיע להם לנוע בדרכים בכל דרך שיחפצו. לדבר על נגישות. ואת יכולה לספר קצת מה עשינו עד עכשיו? אנחנו כותבים עצומה. שלחנו מכתבים. למי? לעיריות. ולאגד. ליטו! אני רוצה טיפול טוב. ומה את אוהבת בקבוצה? אני אוהבת בקבוצה שהיא מגובשת. ואם אני לבד לא יכול להגיד מה שאני רוצה, אף אחד לא מקשיב. ככה אני בקבוצה, אני יכול להגיד מה אני רוצה, וזה קל יותר. אנחנו ביחד, אז יש לנו כוח. שזה מתקדם. שלפחות מישהו עושה משהו לטובת האנשים עם המוגבלויות. גם להכיר אנשים חדשים. החופש לנוע. החופש לנוע. ולמה קוראים לה ככה? ככה החלטנו. הצלוחה! ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת